על רקע המשבר בביטוח, ביטוחי הסיעוד הקבוצתיים ובעקבות האיום בשביתה הכללית במשק, כונסה מסיבת עיתונאים חריגה בהשתתפות ח"כים מכל המפלגות. הצעת החוק, העלאת מס הבריאות שיוביל להכפלת היקף הסיוע לסיעודים בביתם. ההצעה, שעליה חתומים כ-80 חברי כנסת מכל סיעות הבית, תוגש ביום ראשון הבא לוועדת השרים לענייני חקיקה. שלום לחברת הכנסת קארין אלהרר. ערב טוב, ליטל. אז כזאת אחדות בין סיעות הבית לא נראתה כבר הרבה זמן, אבל למרות ההסכמות ביניכן, שר האוצר מתנגד לפי שעה לחוק. תראי, אני לא יודעת אם שר האוצר מתנגד לחוק הספציפי או לא. מה שברור זה שיש עת רצון. גם שר האוצר מבין שאי אפשר להתעלם מהבעיה הכאובה הזאת של הביטוח הסיעודי. אני לא יודעת באיזה קונסטלציה זה יגיע, אבל מה שמאוד מאוד ברור שגם שר הבריאות, גם שר הרווחה וגם שר האוצר, לפחות בדיבורים, אומרים שזה מה שהם רוצים לקדם. כן, אנחנו שומעים בימים האחרונים על עודפי גבייה של עשרות מיליארדים ממיסים. האם דווקא העלאת מיסים יהיה הפתרון בעניין הזה? אין ספק שמה שיצטרך לקרות זה להכניס את היד לכיס העמוק של המדינה. עודפי הגבייה הם כמובן חלק מהעניין, ואנחנו צפויים אלו עודפי גבייה גם בשנים הבאות, בתנאי שתהיה התנהלות כלכלית אחראית וראויה, ולכן אני חושבת שאפשר לבנות על כמה עשרות מיליוני שקלים בכל שנה. אני לא יודעת אם יצטרכו להעלות מיסים, אם כן, בוודאי צריך להיות בצורה דיפרנציאלית. חייבים להבין, הבעיה של הקשישים היא בעיה שקיימת היום והיא תלך ותחריף. כל הדוחות הבינלאומיים וגם הדוחות אצלנו בישראל מדברים על כך שהאוכלוסייה מזדקנת. ככל שכולנו מזדקנים יותר, זה אומר שיהיו יותר ויותר אנשים שיזדקקו לאותם שירותים סיעודיים. כן. אפשר לעצום עיניים, לטמון את הראש בחול ולחשוב שהדברים ייפטרו מאליהם. בשנה האחרונה, כשקיינתי כיושבת ראש הוועדה עיני ביקורת המדינה, ראיתי את הבעיות במו עיניי. ראיתי את אותם קשישים וקשישות סיעודיים שפשוט חוו את הנורא מכל. אם אנחנו לא ניתן לזה מענה בדמות ביטוח סיעודי ממלכתי, אנחנו נראה את עצמנו כל פעם ופעם אשמים בדבר הזה. כן, וכבר ראינו בעבר שהקשישים באמת מושפלים בקריטריונים לקבלת הסיוע הסיעודי, כמו שציינת. האם גם בנושא הזה צפוי שינוי, לפחות בוועדות הקבלה? המטרה היא בהחלט להפוך את כל נושא הביטוח הסיעודי למשהו שהוא יותר ממלכתי ופחות משפיל, למשהו שהוא יהיה גם נגיש לאזרח. היום אנחנו רואים את הקשישים והקשישות, אלה שיש להם משפחות שהן מסייעות להם, הם כן מקבלים את הזכאויות שלהם, אלה שהמשפחות פחות מעורבות לא מקבלים את הזכאויות, צריכים להידפק על דלתות מספר משרדי ממשלה. המטרה היא לצמצם את הבירוקרטיה עבור הקשישים והקשישות, להפוך את זה למשהו נגיש, להפוך את זה למשהו שזכאים לו מי שפשוט נמצא בקטגוריה, ולא מי שהמשפחה שלו יודעת לייצר את הרעש סביב העניין. כן, חברת הכנסת קארין אלהרר, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה רבה.